חשבתי לעצמי היום איך נולדה התערוכה הזאת פרפרים של שלום. אני מקווה שתבינו מתוך המסכת שנעלה הערב פה איך היא נולדה התערוכה. מאחר והתערוכה הזאת קצת שונה מהתערוכות אותם אני בדרך כלל מפיק ועוצר, הן בהרכב התערוכה, בסגנון. בתערוכה הזו, בשונה מאשר בשאר התערוכות שלי, כמות המשוררים, השירים, המסה שלהם גדולה מאוד. נכון שהאומנים הצעירים הפסלים שמשתתפים בתערוכה נמנים על מיטב אומני ישראל בעת החדשה. ובכן את התערוכה הזאת חלמה גברת אחת, איריס קליף, שהיא בחרה את השם פרפרים של שלום. וכפי שציינתי, הערב יהיה בסגנון אירוח של דמויות הקשורות לעולמה. איריס סופרת, רקדנית, משוררת בינלאומית ומתרגמת ועורכת שירה לעברית. איריס היא העורכת והמתרגמת שירה אוניברסלית במגזין הסופרתי המכוון בכיוון הרוח. עורכת ומתרגמת במדור שירה עולמית באתר הספרות חדרים. וכן איריס גם כתבת, עורכת ומתרגמת שירה אוניברסלית במגזין לתרבות ולייפסטייל מוקסיני. זה השיר פרפרים של שלום מתוך ספרי הרביעי שבכתובים שממנו נולד השם לתערוכה האוניברסלית פרפרים של שלום. בתערוכה אנחנו מציגים 21 משוררים בינלאומיים ייחודיים בשירתם וכתיבתם מרחבי העולם, ממרוקו, ברזיל, איטליה, אלבניה, סין, המון מדינות, 21 מדינות מרחבי העולם, ולצד אמנים, מיטב אמני ישראל, ציירים, פסלים וצלמים. חשוב לי לציין שהתערוכה פרפרים של שלום נושאת את האור שלה מעמוק רוח הקול היהודי וממעוף הקול היהודי החולם שלום ואנושיות. זה שיר יפה של המשורר הבינלאומי דוקטור טאנג שי מסין, כי היא מרוחקת אופקים מהאושר. השיר שלי אל חותם מקדש ישראל חיים, השיר להתחולל כחי זוהר הגחלילית של שליש גופתה ור, דוקטור שליש גופתה ור מהודו. השיר של המשורר הבינלאומי מסין, דוקטור ג'אנג ימאו, האיכות. השיר של דוקטור תרגיט בו מורחי מברזיל, בינות הפילוסופיה בתוכחי. השיר של זינבייב רות מפולין, נשיא אגודת הסופרים הבינלאומיים, שורשי שירתי. השיר בדרך אל האושר של נועה קליף. השיר של המשורר פדרו אלפונסו מורלס רואיז מניקרגואה, רוח דעת חי ספרי. השיר של אלכסיי אבינוביץ' קוקלוטין מרוסיה, משורר בינלאומי, צבע זעפרן, שם השיר של נועה קליף לאהוב מתוך ספרה אדמות הנצח, והשיר של המשוררת הסרבית הבינלאומית דניאלה טרקוביץ', בעת שהחיים מביטים חי חלום. השיר רטוריקה של המשורר הבינלאומי מביזו צ'רשה מזימבבואה. השיר שלי בת חיים מתוך ספרי השלישי בת אלוהים. השיר פרפרים של שלום. השיר של המשורר הבינלאומי מספרד חורחה דניאל טאצ'גה פלקוס, אנוכי שר דרכי. פה יש לנו את השיר יופיע המעתיר, שיר יפהפה של המשורר הבינלאומי קרלוס חואר ג'רקין מניקרגואה, ויש לנו את השיר של נטליה אסקובל בנטיס גם מניקרגואה, מזמור ערש בסול מזור. פה יש לנו את השיר שלי מלכות ישראל עולם, שיר קבליסטי מתוך ספרי הרביעי שבכתובים, נטף מלאך חיים, הביוגרפיה שלי ובכל מחול נפש אירוס חיים. השיר של המשורר הבינלאומי קמל דואנגה מנפאל, לב אש של אבן. פה יש לנו את השיר של המשורר דוקטור זאנג זי שתרגם לי לסינית, שיר שפורסם ברחבי העולם בהמון מגזינים על המלחמה, The Deep of the God Spirit of the Land Living Peace. איריס קליף מתורגם לסינית על ידי Translated into China by דוקטור זאנג זי. פה יש לנו את השירה פלנטרית של קרלוס חוויאר ג'רקין, אנתולוגיה בינלאומית. פה יש את השיר שלי מחול אדם
שתורגם לאיטלקית ופורסם בהמון מגזינים בעולם, Translate into Italy by Angela Kest, ופה השיר בעברית, מחול אדם, Human Dance. פה יש את השיר שלי, The Human Universal Iris Flower of the World Peace, איריס קליף, שיר שתרגם לאיטלקית, לספרדית, Translate into Spain by דניאל טג'גה פליקס. השיר גם פורסם ברחבי העולם, ופה יש את השיר בת אלוהי חווה אדם, שיר קבליסטי שלי מספרי הרביעי שבכתובים. פה יש לנו את השיר של דוקטור מוסדול אוק, המשורר מבנגלדש, פזור דעת תשוקה, ופה השיר שלי מתפשטת האבים לירח מתוך ספרי השלישי, בת אלוהים הוצאת חדרים. פה יש לנו את השיר שלי מלאך חיים שתורגם לערבית על ידי Translate into Arabic by דוקטור תרגיד בו מורחי, ופורסם גם ברחבי העולם, פורסם בערבית גם, ופה השיר אדם בדמי מתוך ספרי השלישי, בת אלוהים. זה שירו היפהפה, רוח רגלי האלוה של דוקטור ג'אנג ג'י מסין, חוקר, עיתונאי, מו"ל, מבקר ספרות וסופר. זה השיר היפהפה למען אמי של אנג'לה קוסטה מאלבניה, משוררת בינלאומית ועיתונאית. זה שירו של המשורר הבינלאומי מטורקיה, ארסלן באייר, סתיו, שיר יפהפה. זה השיר של המשוררת הישראלית שלנו, נועה קליף, אבני הלב. זה השיר בלב רגש תוכחי אנה מחל של המשוררת הבינלאומית ארליביה או מתקן. זהו שירה היפהפה של המשוררת הבינלאומית יסנה גוגיץ', סגנית נשיאת אגודת הסופרים הבינלאומי העולמי, דמעה. זה השיר שלי פרפרי שלום אהבה, שחולם אהבה וחיים, השיר דומת ילדות שמן. זה שירו היפהפה של המשורר הבינלאומי ממרוקו, עזיז מנצ'סטר, בת עולם אדם.